דוד שלי חמיס לצערי נפטר הבוקר. חמיס חינך את כל המשפחה על הערכים של דו-קיום. זה יום קשה למשפחה. יותר מכל התארים שניתן היה להצמיד לשמו של חמיס אבולאפיה, סמל הדו-קיום הוא אולי החשוב מכולם. האמת היא שיש לי בעיה עם אותם אנשים שכל הזמן נחזים בעבר. אני יודע שבעבר יש עבר בעייתי מאוד. משני הצדים, אף צד לא תמן כדו בצלחת. אנחנו לא תלית שכולה תחלת. אבל לדעתי אנחנו צריכים להתעשת, לנסות להגיע לפתרון הסכסוך. הוא נולד וגדל בשכונת אג'מי, נצר לשושלת משפחתית מפוארת ביפו, ודור שישי לניהול מאפיית אבולאפיה, שנוסדה ב-1879. סבא שלי זכרו לברכה, סעיד, ב-1967. היה לו שכן רב שטאובר, שאותו רב היה לו קשה לראות את התורים בפסח. אמר לו, סעיד, מה דעתך לסגור את המאפייה בפסח? סבא שלי סוגר, ומאז אנחנו ממשיכים אותה המסורת, למרות ששכנינו היהודים לידינו, בדרך כלל מוכרים חמץ ופתוחים בפסח. אבולאפיה שימש חבר מועצת הנהלת התאגיד כאן עד ליום מותו. היה בעל תואר ראשון במדעי החברה והרוח ובעל תואר במשפטים ותעודה בתקשורת. בעברו שימש כתב בטלוויזיה המצרית, הגיש תוכנית שבועית ברדיו תל אביב, וכן היה פרשן ומגיש בכלי תקשורת מובילים בישראל ובחול. אם זה היה בעברית, אם זה יהיה בערבית, אני לא חושב שבן אדם ביפו היה לו עברית כמור. אבולאפיה האמין בשותפות ישראלית-ערבית ויחל לשלום ולסיומו של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. חבל מאוד על כל טיפת דם. בצד הערבי אמרו לי, תפסיק לי לקק להם את הישבן. בצד הישראלי היו אומרים לי, לך לחמאס. וכל מיני ביטויים. אבולאפיה חלה בקורונה ולפני 5 שבועות התדרדר מצבו והוא הורדם והונשם. הבוקר הלך לעולמו בן 60 והוא נטמן בבית הקברות המוסלמי ביפו. הוא הניח אחריו אישה, 2 בנים, 5 נכדים ובני משפחה רבים אחרים שימשיכו להעביר הלאה את המורשת שלו.